מה רואים את זה? לא רואים, לא. תעשי נופר, תעשי. תעשי, דניאלה, תעשי, תרגיעי לה. נופר ככה, נופר. למטומטמת יחסרת טק, תנסי להקשיב. כס, כס, צ'ק, צ'ק. נו. כוס, מה? אתה עושה את זה מטומטמת. תפסיקי להדביק את הפוני, הקסדה. תעשי את התשובה. תעשי קס. גוטי, מה אנחנו פוסטים שונה וידאו? עד שלא תצליחי, נו. נו. אני תחפשי, זה גזרות. נו, נופר. דניאלה, יאללה, כבר תשמעי ככה. איזה מכוערת, זה ג'לוס. אני הכי יפה בעולם. היית מתה להגיע לפיקס שבי. לאן? לפיקס שבי.